מחוברים לחיים. מיית יוסף גויס. הגענו, אנחנו בדיאליזה, עכשיו אנחנו הולכים להישקל. פשוט יש פה הרבה ארגזים, כי ביום ראשון עוברים מקום חדש. אז מאיפה נניח את זה? בוא נניח את זה פה. עכשיו אנחנו מורידים את הבגדים, צריך להישקל בלי כלום. להוריד פלאפונים, להוריד הכל, הנה המשקל, צריך לבדוק שהוא על 0-0, עולים למשקל. אנחנו שוקלים עם הכיסא גלגלים, 70-600. עכשיו, בואו נראה. אחרי שנשקלנו, אנחנו הולכים לפלאפון לראות כמה עלינו. בואו נבדוק כמה עלינו. 70.600 פחות 16.8. אנחנו שוקלים 53.800, זאת אומרת עלינו כמעט 2 קילו נוזלים, שזה הרבה, צריך לשמור יותר. בואו ניכנס לחדר של הדיאליזה. עוד מעט אנחנו נתחבר. אז יאללה, בואו. כבר כמה חודשים. דברו קופות קטנות. שלום, מה נשמע? טוב, התחברנו היום במכונת כלכלה באמצע, זה לא עובדה. אז מחליפים לי מכונה ולא תזרו דם, כי זה נקרש, בא אל הגן. טוב, עוד מעט אנחנו מתחברים לדיאליזה, כי החליפו לנו מכונה. ויש פה מלא מים ובלגן. עשו לי שטיפה למחתים, כמו שאתם רואים. וואלוי. טוב, יהיה בסדר. עכשיו בערך הלך לי איזה 200 מיליליטר דם. מה שנשאר זה לצחוק. טוב, אז דיאליזה עושים 4 שעות, 3 פעמים בשבוע. אנחנו נתחבר ואנחנו נמשיך להביא לכם דברים מגניבים, דברים איכותיים ברמה. טוב, אז כמו שראיתם, התחברנו מחדש, כי המכונה החליטה שהיא מפסיקה לעבוד, ואיבדתי בערך 200 גרם דם, 200 סיסי גרם, ועכשיו מתחילים 4 שעות דיאליזה, 4 שעות, וחיברו אותי למכונה חדשה, כי הראשונה התקלקלה. לקחו אותה לתיקון, אבל כבר לא התקנו אותה, כי ביום ראשון אנחנו עוברים למקום חדש, מכונה חדשה. עכשיו יש לנו לחכות 10 דקות,
עד שזה יצא, יפסיק הדימום. הגענו לדיאליזה, ועכשיו אנחנו עוד דווקא נתכנס. מקום חדש, יפהפה. אנחנו רק נסגור את האוטו, בואו נעשה קצת פרסומת. בואו נתכנס. שלום. טוב, עכשיו אנחנו הולכים להישקל. אנחנו עכשיו הולכים להישקל. עוד מעט ניכנס לשם ונראה מה יהיה היום. עכשיו תראו את המקום החדש. זאת היא מכונה דיאליזה כמו שאתם רואים. פה רואים כמה נשאר זמן. זאת לא המכונה שלי, זה של שכן שלי שמולי. רצינו לצלם את החיבור היום, שמנו את המצלמה, מיקמנו אותה, הכל טוב ויפה, אבל שכחנו ללחוץ על הכפתור המקליט. קיצור, עכשיו חולה דיאליזה לא ירגיש טוב, אנחנו לא יכולים לצלם לכם, כי צריך, אתם יודעים, רשות, אני לא יכול לצלם כל אחד, יש כאלה שלא רוצים לראות. אז האחות ניגשת למכונת דיאליזה, נותנת לו נוזלים, ואז הוא מרגיש יותר טוב, הלכת זה מתאזן. אני בינתיים בסדר. ואם נגיד יהיה לי משהו, יש לכם את זה מצולם עכשיו. פעם לחצנו על הכפתור. מקסימום יהיה לנו הרבה רייטינג. אני רוצה לחזור לחיים שלי הרגילים. הנה, תכף. 50% עכשיו אין בו 50 ו-20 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 ו-20. אתם יכולים לשמוע חולה דיאליזה שלו, שאומר על החיים שלו ש... נוגר את אוכלי נוגר. קיצור, כמו שאתם יכולים לשמוע, שהוא אומר מה זה חיים דיאליזה, בן אדם בן 54, צעיר, אבא לילדים. הנה, אתם יכולים לשמוע שזה לא חיים בדיאליזה. מקווה שכולם יצאו מפה, יעופו מפה, והם יהיו, כמו שאמרתי בשידור החיים, אתם זוכרים, ביום שלישי, שזה לא חיים. יהיה בסדר. יופי, עוד מעט אנחנו מסיימים, עוד 9 מתוך הארבע. שעות. הנה, האחות עוד מעט תבוא, תנתק אותי ונלך הביתה לנוח. פה להחזיק את הדם. עוד מעט תמדדו לי לחץ דם, נראה שלחץ דם תקין. תוציא לי את המחתים. Yeah.
למשל ביום שלישי, ראשון, כאב לי טיפה הראש ואז נפל לי על לחץ דם ונהיה פה בלגן, קיבלתי נוזלים. את זה אין לי מצולם, אבל אני יכול להעביר לכם את התחושות. אנחנו עכשיו הולכים להישקל. בואו נראה כמה ירדנו. רגע, צריך להוריד את המעיל. בואו נעשה חישוב. 52,600, יצאנו כמו שצריך. אחרי שמחברים שתי המחטים לאורק בבריד, אנחנו מוסרים לה את המשקל שלנו, ואחרי זה היא מכוונת במכונה 4 שעות, ובמשך 4 שעות כל הרעלים מתנקים מהגוף. לא, כל חלק זה לא מנקה 100% כמו כליות אמיתיות שיש לבן אדם, ומחכים שהזמן יעבור וזהו. לכולם. אז ככה, רציתי היום, שאלתי אתכם בפייסבוק, ראיתם אם אני רוצה לאכול פיצה, צ'יפס או פלאפל. אז ככה, הזכן שלי בשמיים 8 ומשהו, אז עדפתי לא לאכול, אכלתי בסוף צ'יפס בבית. אז ככה שלמשל אם אני אוכל משהו עם זכן או שאשלגן, זה בדיוק אותו דבר. ככה הגוף מתמלא ברעלים. סתם, אני הגזמתי מהרעל של העכברים, זה כאילו אסור. כביכול במשתמע, זה יוצא כאילו אסור לאכול. כמו שאני אוכל זכן, כי זה אסור. כי זה מסוכן לגוף, עושה את כפי לב, דום לב, בעיות בשרירים, בעצמות, מה עוד? והשלגן גם לא בריא, עושה מלא בעיות, צרות. קיצור, צריך לשמור. יש הרבה דברים שיש בהם השלגן, זכן. זה כמו, למה אני שומר? אני מנסה, לפעמים זה קשה. בכזה הזכן הגבוה ויש כדור שלוקחים איתו, קוראים לזה כושר זכן, רנבלה. כדור שאתה יכול לאכול, והזכן, עם האוכל אתה לוקח את הכדור, וזה יוצא. אז כמו שאמרנו, יום ראשון ירד לנו על לחץ דם, אז זה התחיל שכאב לי הראש. תוך שנייה אמרתי לאחות כואב לי הראש, ותוך שנייה מי שאמרתי לה, היא מדדה לי לחץ דם מהר, ואז התעלפתי. התעלפתי, באתי את העקר, אני לא יודע, לא זוכר. ואז האחיות באו אליי, נתנו לי נוזלים, וחזרתי לעצמי. הלחץ דם היה לי 85/40, מאוד נמוך. בואו נשאל את אפרת,
בלי שתראו אותה, כי היא לא רוצה להצטער. היא חפתה את החוויה, כי אני לא הייתי כזה פה. אז אנחנו נשאל אותה, הנה, אנחנו נקריב לידה את המצלמה, שתוכלו לשמוע אותה, והיא תגיד לכם מה הייתי. בגלל שאמרתי שכואב לי הראש, מה קרה? הרגשת לא טוב. הרגשת כאילו אתה עומד להתעלף. והחיות מהר באו, מדדו לך לחץ דם. כן. היה לך ממש לחץ דם מאוד נמוך. ואיך הייתה לי התחושה, איך נראיתי? נראית לא טוב. כן. זה היה מפחיד לראות. כי לרגע אתה לא פה, לא פה איתנו. כאילו, אתה לא יודע מה איתך. זהו? שמו לך נוזלים. כן. ולאט לאט התאוששת. אוקיי. אחרי זה היה לך חם בכל הגוף. והזעת. והרגשת קצת יותר טוב. ראיתם את כל זה, עברתי ביום ראשון, ואת זה אני לא זוכר. אבל אני זוכר, כן, אחרי זה היה לי מאוד חם. ובסדר, עכשיו אתם רואים, אנחנו אחרי שני דיאליזות, הכל בסדר. לא, בכללי זה לא שניים, זה יותר. אבל הכל תקין בינתיים. כמו ששמעתם, דיאליזה זה לא חיים פשוטים. אז כמו שאתם יודעים, אני מחפש תורם כליה. מציל, כמו שאני, כל הסדרה שלי מבוססת בגדול על למצוא תורם כליה, שהחיים בדיאליזה זה לא חיים של מלאכים, חיים, חיים. זה כמו שתראו, מישהו דיבר פה בדיאליזה שזה לא חיים, אתם תשמעו את זה ב, זה יהיה כאילו, כמו שראיתם בתחילת הפרק, בן אדם בדיאליזה, שמעתם אותו אומר שדיאליזה זה לא חיים. אז בואו נשמע את הקטע, נשמע את הקטע שהוא אומר את זה. אנחנו צריכים כליות, אני רוצה לחזור לחיים שלי, הרגילים. אתה יודע, אני יכול 50%, עכשיו אין לו 50, 20, אין לו 15. אתם יכולים לשמוע. אוקיי, אחרי שתפיתם בקטע, ואחרי שאפרת הסבירה מה שעברתי ביום ראשון, שלא הרגשתי טוב, והיה לי ירידת לחץ דם. והיום זה פרק שני. אנחנו נעשה 5 פרקים בסך הכל, אז נשאר עוד 2 פרקים. אנחנו גם נראיין פה אנשים שירצו לדבר. ובפרק החמישי אנחנו נסגור את השידור, ואני אתחיל לעבוד על פרויקט חדש, שזה לצלם, לצלם ולצלם ולצלם ולצלם, ובסוף לעשות סרט של 30-40 דקות, עד שנגיע גם 40 דקות, ואז להעלות את זה. והסרט הזה אני מקווה שיעלה עוד השנה. זה סרט שהולך לתאר את הכל. מהדיאליזה, ואני מקווה למצוא תורם ואז גם את ההשתלה. אז עוד 3 פרקים. כמו שאתם יכולים לראות בווידאו עכשיו, זה גודל המחט שדוקרים אותי 3 פעמים בשבוע, 2 מחטים. בקוטר 20 מילימטר, שזה הרבה, וואו. וואי, איזה חם. חם לך? חם. וואי, חם לי פתאום. תבקש. לא צריך. לא, אולי זה משהו. לא. נטלי? נטלי, את יכולה למדוד לי לחץ דם? כי חם לי. כמו, כמו? קניה. את שונה, סילנית? אני איוונית בבירה, יודה. אני איוונית בבירה, יודה. את שונה, סילנית? כן.
רגע. אה, זה שם? רגע, אני לחצתי או לא? כן. לחצתי. כמה יש לי? 134 על 80. תשאיר, זה תשאיר. נשאר עוד קצת, אז אני אמדוק לכם. הרגשנו קצת חם ולא הרגשנו טוב. כאילו הרגשנו טוב, רק היה לנו כזה חם. נתנו לחץ דם והכל תקין, 130. סתם עכשיו התבקע מושב שלי עושים מסיבת פורים ביום שיש לי דיאליזה. דיברנו עם הרכזת, היא אומרת, וואי, לא חשבנו עליך. גם אמרתי לה, שתודה לי חודש מראש, אולי אני אוכל להזיז את הדיאליזה. ושום דבר. מחוברים.